ערב סוף, אנחנו בתקנות תפילות הרמח"ל, תפילה למתת. אל אחד יחיד ומיוחד, מי יוכל לנחם שכינתך אלא אימא? אוקיי, אנחנו יודעים שהמושגים האלה הם מושגים בעצם קבליים. אנחנו מדברים פה על שתי ספירות. אלה בעצם שני ההים בשם הוויה ברוך הוא. הספירה, ההי האחרונה היא נקראת המלכות והיא השכינה, שורש נשמות ישראל. ההי הראשונה נקראת אימא או בינה, והיא הספירה האחרונה שבשלוש ראשונות. י"ק, תחילת שם השוויה, זה אלו הספירות שנקראות שלוש ראשונות, שהן בבחינת ראש ובבחינת מעבר לעולם. שבע התחתונות הן קשורות לעולם, אנחנו עכשיו בדיוק בהבזקי תורה מדברים על, על ימי בראשית, ככה יצא לי השבוע. אז באמת יש שבעה ימי בראשית כנגד השבע התחתונות, השלוש העליונות הן מעבר. אבל הבחינת אימא היא באמת, מכיוון שהיא האחרונה שבראשונות, אז היא בדיוק היא הגבול. היא בדיוק מי שמשיק ככה לעולם שלנו, אבל היא בדיוק, ממש, אבל הוא צעד אחד מעל. זה שער החמישים, שהוא בדיוק מעבר לעולם הזה, הוא בחינת שמונה, כשסופרים מלמטה למעלה. חנוכה מגיע לשם, חג שבועות מגיע לשם, זה כל הנגיעות האקסטרטרסטריאל, החוצניות, החוץ עולמיות ש... מגיעות לנו, תורה שמגיעה לנו, נוחתת לנו מהשמיים, כל הדברים האלה, כל הדברים האלה קשורים בדיוק לסוכה ששוחחת מעלינו, כל הדברים האלה קשורים לבינה, שהיא תחילת מה שמעבר לעולם. אז זה, בזה הנחמה בעצם. אז ההי העליונה כביכול תנחם את ההי התחתונה. מי יוכל לנחם שכינתך אל האימא, שכך עומדים כל הנשמות, היוצאים מן האוצרות העמוקים שגנוזים בשמך הקדוש, י"ק ברוך הוא, מצד אימא הילאה. וואו, יש פה פיצוצים רוחניים גדולים פה עכשיו. זהו, הנשמות בעיקרון, אני חושב שזה הדיוק שצריך להגיד, יש לנו הרי, הנשמה מתחלקת לפחות לשלושה חלקים, זה השלושה חלקים היותר קרובים אלינו, שזה נפש רוח ונרן, נפש רוח נשמה. והם כנגד... היי האחרונה, וו, היי האחרונה זה נפש, וו זה רוח, ובינה, היי עליונה זה נשמה באמת. אז הנשמות שלנו בעצם, כאילו בשורש שלהם, הם בעצם קשורים לאימא. אני אמרתי שכלל נשמות ישראל, כנסת ישראל, זה השכינה וזה המלכות, זה היה התחתונה. אבל בדיוק על זה פה, זה כל הסיפור פה. כאילו בשורש אנחנו בעצם יוצאים מהבינה. אז שכך עומדים כל הנשמות היוצאים מן האוצרות העמוקים שגנוזים בשמך הקדוש י"ק ו"ק ברוך הוא מצד אימא הילאה. זה מצמרר, כאילו, האוצרות שבתוך השם. לדעת שם כל סתרי סודות מעשיך. אולי זה מדבר על זה, כלומר, זה מזכיר את המדרש הזה שהיה... שכל תינוק לומד במעי אמו את כל התורה כולה, ואור ונר דלוק מעל ראשו, הוא רק שוכח את זה כשהוא יוצא. והם חתומים בחותם שלך שאינם מושגים לאחרים. יש פה עניין של חותם. יש עניינים שקשורים לאימא, שקשורים לחותם, חותם בתוך חותם. זה קשור לקשרות של יין. אבל זה השורש הפנימי של העניין הזה, של החותם, שלא מאפשר ליד זרה, למגע זר לגעת שם. והם חתומים בחותם שלך. יש גם סוד במילה חותם, בכתיב חסר, חתם, שזה קשור לבינה. והם חתומים בחותם שלך, שאינם מושגים, זה גם קשור לחותמנו ביום הכיפורים, שאינם מושגים לאחרים, וזה חותם אמת. י' כ' ו' קשור לאמת, ולו בקשר הזה שאנחנו מרבים לדבר עליו, שי"ק ו"ק זה היה ויהיה, והמילה אמת היא התחלה, אמצע וסוף, אז זה מקביל כנגד זה.
וזה חותם אמת, ומיד שזה יתגלה בעולם, כלומר, שמה, שהחותם הזה ייתן את את הסודות שלו, מיד שזה יתגלה בעולם, יתקיים המקרא, אנוכי אנוכי ומנחמכם. זה דבר נפלא פה. כאילו, מה מנחם? דברי תורה. התורה היא המנחמת. יתקיים המקרא אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. מה זה אנוכי? אנוכי ודאי מצד אמא ודאי. אנוכי זה, זה, זה מילה, שם קוד, שברמיזות שלו רומז גם כן לבינה, לאמא הילאה. הדברים מופיעים בעוד אנוכי אנוכי שמופיע בתפילת יום הכיפורים, שמדבר שם אנוכי אנוכי מוחה פשעיכם או משהו כזה, בטקסט של מחזור של יום הכיפורים. ואנוכי כמובן זה, מה זה מזכיר? זה את אנוכי השם אלוהיך, שרציתיך בארץ ישראל, הדיבור הראשון, זה מזכיר מתן תורה, ומתן תורה הוא גם כן מצד אמא, מה שאמרנו בדיוק שהתורה, קבלת התורה, שער החמישים, קשורה לשער החמישים, חמישים שערי בינה, שאליהם מגיעים אחרי כל ספירת העומר, אז זה באמת ה... עוד פעם, מה שנמצא, ממש, אנחנו כאילו מגיעים ל... קצת מעל העולם, כאילו. משם אנחנו מקבלים את, את התורה שהיא לגמרי מחוץ לעולם. דרך החיבור הזה. ו... אז לכן אנוכי קשור גם לבינה. למרות שאנוכי זה גם בעצם כתר, כי זה הראשון בעשר הדיברות, והראשון מן הסתם זה ספירת כתר, אבל כבר דיברנו בהזדמנות אחרות, בטח בקלח, שכתר הוא מה שמעל. אז בבחינה מסוימת כתר זה הספירה הראשונה, אבל באיזושהי בחינה כאילו יותר מצידנו, אז כבר הבינה היא כמו איזה כתר. כי אופן, כי היא מעל, היא שוחחת מעל. אז לכן מתאים שתהיה אנוכי, העניין הזה. והם נחמות של אמת שהם מזומנים למי שמקווה לך, שנאמר בהם עין לא ראתה ילים זולתך, יעשה למחק לו. אז עכשיו אופן, הוא מסתמיד כושר את הדברים, לפחות בתפילות האלה. הרי כל תפילה מסתיימת בלשועתך קיוויתי השם, אז צריך להצדיק את העניין הזה של קיווי. אז כל התפילות מסתיימות בעניין הזה של הקישור לעניין של האופטימיות והקיווי. ואז, והבירור הזה שכל הישועות האלה שמדובר בספר הזה, זה דווקא למי שמחכה להם. מי שהתייאש כאילו לא. זה החומרה הגדולה אגב של... שמי שלא מאמין בתחיית המתים, וזה, כאילו, מה, כאילו, כאילו, יש מקום, מי שלא אופטימי הוא אבוד. שנאמר להם, עין לא ראתה אלוהים זולתך, יעשה למחכה לו, דווקא למחכה לו. קבל תקוות עמך, אני משתגע בבידוי מלא. זה כאילו, התקווה, אנחנו מושיטים לו תקווה. זה לא סתם איזה עניין, הרגשה פסיכולוגית. תקווה זה כלי, זה תיק. תיק ו-קי, דיברנו על זה. קבל תקוות עמך, ואז לתוך זה יכול לבוא שפע. וגלה להם עמיתך לשועתך כביתי אדוני. הסיומים האופטימיים האלה, כל העניין של הכיווי פה זה משהו מדהים בספר הזה. לילה טוב.